как красиво тут. חמשת באות נפתחות נסגרות, חמשת באות נפתחות נסגרות, נפתחות נסגרות, נפתחות נסגרות, אומרות שלום נעלמות. עוד פעם, רוצה? ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים, 1, 2, 3. Сукетик. Ну, красиво здесь, да? Правда красиво? Смотри, как красиво. Ой, как красиво, смотри. Смотри, какие цветочки. Ты видишь? Видишь, какие цветочки? Смотри туда, где папа? Правда? Правда красиво, смотри. Где мама? Вот как красиво. למה לא אמרתי יש לי בבית? יש לי גם בבית. כמו שעשינו חימה. עם הראש. יש לי חימת קוקוס. הקוקי? נו, זאת סבתא. כן. בבא. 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 תראה לה את באוויר. לילה, לא בבישולים. ממש. אני הכנתי פירות. А это что за цветок? Кто кусать будет? А? Мало тут? Ты такая девочка маленькая. Что ты? Лепе, ישר, יפה. אתה גם צריך כזה? כן.
Ось таке.